לפי מה אתה מחליט מה לעשות? אתה אומר, כל מה שאני עושה עכשיו, זה בחירה של מה שבחרתי ברגע הראשון שהייתי קיים. וזה לא קשור למה שהיה לפני כן. נגיד שזה נכון, ולפי מה בחרת? מי החליט ברגע הראשון שלך עם מה תבחר להמשך דרכך? או שזה אקראי או שזה סיבתי. אם זה אקראי לא בחרת, ואם זה סיבתי גם לא בחרת. תקשיב, אם אני יכול להוכיח לך שלאלוהים אין בחירה, יהיה לי קשה להוכיח שלך אין בחירה. כי גם הראשון אין בחירה, כי הוא לא בחר לברוא את זה שהוא יהיה קיים. אתה לא בוחר את קיומך, אתה לא בוחר את רצונך. עכשיו מה הייתה השאלה שלך עם הזמן רציף? מה אכפת לך לדבר רציף או לא? מה זה אומר בכלל? תכלס, כל מה שבאתי להגיד, שים לב, שכשאתה אומר אני בוחר, כרושו רוצה עושה. רוצה עושה, זה אני מבין. אבל שני רגעים. אם כל רגע הוא בפני עצמו... זה שתי חוויות מבחינתי, לא שני רגעים. שתי חוויות, אין בעיה, מה שאתה רוצה. כן. אז זה לא מחויב, אף אחד לא מחייב את השני. אתה בשכל שלך יכול לומר שכל פעם שיש נייר ואש זה נשרף. אבל אתה לא מסוגל לחשוב שזה מחייב. כי זה באמת לא מחייב. למה? זה לא מבין. אני מבין שיש את האופציה שלך. אש. לא יכול להכיל אותו. נייר נשרף. נכון. אבל בראש אתה מבין שלא חייב להיות שזה ישרף. יכול להיות שפתאום חוקה פיזיקה ישתנו. יכול? יכול שחוקה פיזיקה ישתנו. יכול? מה זה חוקה פיזיקה? אתה מסך הכל אומר עד היום, זה מה שראיתי. זה מה שראיתי, לא מעבר לכך. נכון. זהו? אבל זה לא חייב. למה הוא מורכב כל כך? תסביר לו עכשיו. אני אשאל אותו משהו. אם מסתכל באותו, עם אותו רעיון, אני מסתכל לגבי הזמן, נגיד ימים. למעשה אותו יום שלי, לא קשור לזה שלפני זה יום ראשון. זה יום שני זכה השמש. כן. זה יום עצמאי לחלוטין. איך אתה מסביר שהוא לא קשור ליום שלפני כן? לא, גם כתוב פה שיש חוויית זמן שגורמת לך לחשוב שיש קשר בין הדברים. כי אם היית חושב שאין קשר, לא היית אוכל, לדוגמה. כי אם אין קשר, למה לאכול? אם בכל מקרה, אם אני רעב כל שעה, לא קשור אם אני אוכל, למה לאכול? אם אני אומר לך אין קשר בין הדברים, אז אתה לא תוכל, למה לאכול? למה אתה אוכל? אתה אומר, לא, אין קשר בין זה שאני רעב וזה שאני אוכל. זה בפני עצמו, למה לאכול? אם אני לא בוחר, לא יודע שמה אין שקרה על זה, סתם. אז אמרתי לך שחוויה, יש לך חוויית זמן. שמה, מה... שגורם אותך לחשוב שיש קשר בין האירועים כדי שתכנן לה, שתחשוב על העבר. אז בעצם החוויה שלי פשוט דואגת שאני אמשיך להיות קיים? יש בעיקרון חוויית זמן. נכון. שאם נותנת מצד האמת, אתה אוכל כי רוצים שתאכל, ואתה רעב כי רוצים שתהיה רעב. בסדר. אבל אני אומר לך משהו, יש אמת יותר שזה אחד, ואתה לא אוכל, ואתה גם לא אוכל, גם כן אוכל, מה שאתה רוצה. כן. אני רק אומר שיש חוויית זמן שהיא יוצרת את תחושת המשכיות, שהיא גורמת לך לחשוב שכשאתה רואה שמישהו נותן לך, אתה, נגיד שאתה רואה מישהו הורג מישהו, אתה מניח רגע זה כי קודם הוא כנראה הרג אותו. נכון. לא, אבל זה רק חבר, כי אם הייתי אומר, כל רגע זה אחד חדש, מי אמר, אולי לפני רגע היה פה דינוזורים, ועכשיו נהיה חדר. לא, מה זאת אומרת, אנחנו נמצאים פה כבר המון זמן. זה חוויית זמן, זה הכל. אז חוויית הזמן היא זאת שעושה לי את הקשר בין שני... לזה קוראים חוויית, זה חלק מהביטוי, תראה, זה שאתה יודע שאתה קיים, זה כבר חוויית זמן. כן. זה שאתה אומר, אני לא אני, זה חוויית זמן. אבל אחד מהביטויים של חוויית הזמן, זה שאתה אומר, קודם זה, ועכשיו זה התוצאה שלו, ואחר כך זה התוצאה של עכשיו. ושים לב שאתה עצמך הוא כל אחד ואחד, בחוויה, חלק אתה משוכנע שזה המשך, וחלק אתה אומר, אבל יש אופציה לשנות. ומה האמת? האמת היא שמשני הצדדים, אתה אין לך בחירה. ויש עוד דבר. בוא נניח שבאמת אתה בוחר. בוא נניח ש... מה אמרנו? אמרנו, אם זה סיבתי עד הסוף, עד הראשון, אתה לא בוחר. ואם זה כל אחד מפני עצמו, אתה לא בוחר. ואם אתה התחלת, שאלתי למה התחלת, מי החליט שתחליט ככה ולא ככה. אבל בוא נניח שפה עוד אופציה, עוד הבנה. כי בוא נניח שאתה בחרת. אבל מי החליט שאתה תחליט? האם זה שרצף הסיבה תוצאה נפסק איפה שאתה ושם מתחיל אחד חדש, האם זה מחויב ואפשרי? זה אפשרי, כי באותה מידה שאתה מתחיל את הרצף, זה יכול להיות גם המשך מהקודם.
עכשיו, מאחר שזה אפשרי, זה אומר שזה לא, זה אומר שאתה לא בחרת. כלומר, שגם אם נאמר שבאמת זה יתחיל ממך, אבל מי חייב את זה שזה יתחיל ממך? הרי בוא תמיד, זה חייב להתחיל ממך. אז משהו חייב, לא, לא, עד פה הסיבה תוצאה, עכשיו יתחיל אחד חדש. אז יש משהו שגרם לכך שזה יתחיל. איך שלא צורך לגלגל, שום דבר הוא לא מחויב, כי כל דבר יש לו הפך, ואם שום דבר הוא לא מחויב, אז הוא לא הראשון, אז הוא לא המסובב הראשון, אם הוא לא המסובב הראשון, הוא לא בחירה. מפרספקטיבה מסוימת. הלאה. הפרספקטיבה שמזעזע. תקרא עוד פעם ותחושת הזמן. תקרא עוד פעם את הפסקה ותחושת הזמן. אתה רוצה לקרוא עוד פעם את הפסקה האחרונה בעמוד הקודם? ומצד האמת? תקרא את זה עוד פעם כדי שתראו איך זה נכנס בטקסט. ומצד האמת אין שום בחירה חופשית כלל. כי הרצון של האדם הוא קורה ברגע אחד, והעשייה של האדם היא קורה ברגע אחר. ואלו שני רגעים שנפרדים זה מזה, שכל אחד מהם קיים בפני עצמו. אך שום רגע הוא לא סיבת הרגע האחר, כך שאין שום בחירה חופשית כלל, אלא כל דבר הוא בפני עצמו. ותחושת הזמן גורמת לאדם לחשוב שיש המשכיות, ואז נדמה לאדם ש... תראה, מתי יש לך בחירה חופשית? אם אתה נמצא מחוץ לזמן ואתה בוחר את הזמן עצמו. אתה יכול להגיד, לא, אני לא בוחר בתוך הזמן, אבל אני מחוץ לזמן בוחר את הזמן. כי אלוהים כאילו הוא מחוץ לזמן, והוא בוחר שיהיה זמן ושבתוכו יהיו התרחשויות. אבל זה לא בתוך הזמן. זה לא, זה לא שאלוהים ברא ונתן לזה לרוץ. זה כל רגע מישהו צריך לטפל פה את המנגנון. אנחנו, הקודם, כתוב... והוא בונה את המנגנון בצורה כזאת, שאתה חושב שזה המשך של הקודם. זה... הוא עובד עליי. כן, כי אם היית תמיד יודע שזה ממנו, לא היית עושה כלום. הוא אומר, לא, אני רוצה שהוא יעשה, שירגיש. אז הוא אומר, בוא ניתן לו לחשוב שהוא עושה. יש עוד חוויה. זה נכון, עכשיו שכל הזמן זה נוצר. זה מה שכתוב פה עכשיו. לא, גם השנייה הזאת. כל רגע זה נוצר מחדש. כן, כן. לא רק כל העולם, כאילו הכל. הכל, הכל. כן, כן, הכל. מה שאתה רוצה. גם זה נכון. לא רק זה נכון, גם זה נכון. כן, מה אתה יודע? כתוב כך שאין שום בחירה חופשית כלל, אפשר להגיד, אבל זה כן נכון שיש חוויה של בחירה חופשית. זאת אומרת, זה... נכון, אבל... מה שבעצם אין חבחירה, ואז תלפי חדש, לא אמרנו אין חוויה מבחירה. או, זה מה שאני רוצה לדייק. אמרנו אין בחירה מבחינה אובייקטיבית. חוויה בחירה יש, אנחנו יודעים שיש חוויה בחירה. אז יש חוויה בחירה. זה חשוב, כי זה לא כתוב פה. נכון, נכון, לא, זה כתוב, זה כתוב בדף הקודם. זה היבטים. זה לא פתירה היבטים, אז לא יסגיר. זה רק את עצמה. רגע. אתה הבנת, הוא הבנו. הבנת? הלאה, תמשיך. ותחושת הזמן גורמת לאדם לחשוב שיש המשכיות. ואז נדמה לאדם שאם ברגע אחד היה רצון, וברגע אחר הייתה פעולה שתואבת את הרצון, אז הוא כנראה בחר את הדבר. והבחירה של האדם פירושה הוא שהאדם חווה שהדבר הוא כרצונו ותלוי בו. למרות שבאמת... ותלוי בו פירושו שהאדם חווה שהוא סיבת הדבר. הוא אומר, למה אני יושב על הכיסא? אני הסיבה לכך שאני יושב על הכיסא. זה הכוונה שתלוי בו. הוא אומר, אני סיבת הדבר. אבל אם אתה עצמך תוצאה של משהו, אז אתה לא סיבת שום דבר. טוב לדעת. למרות? למרות שבאמת גם רצונו של האדם, וגם העשייה של האדם, וגם התוצאה של העשייה עצמה, כוללו דברים שנפרדים זה מזה ברגעים אחרים. ואין שום קשר ביניהם כלל, אלא כל אחד בין בפני עצמו. טוב, מי שיתבונן. זה, כאן הבנו, הכל כתוב בטקסט. רק תשימו לב שאחרי שמסבירים, מה שקוראים רואים שזה באמת כתוב. כן, ומי שיתבונן... שיתבונן עוד, יראה כי אין שום מקום שאין בו מקום, ואין שום זמן שאין בו זמן. והאני של האדם נמצא בתוך הזמן והמקום, ולא בהכרח זמן ומקום חומרי וממשי, אלא זמן ומקום באופן כללי, ששום דבר לא יכול להיות בלי זמן ומקום כלשהם. כי גם האני תופס מקום כלשהו בתוך המציאות כולה, והוא קיים לזמן כלשהו וכולה. זה בעצם אומר. וזה בעצם אומר שלמרות שלאדם נדמה שהאני שלו הוא ישות עצמאית, הרי שהמקום והזמן ממלאים את האני של האדם. או במילים אחרות, המציאות ממלאת את האני של האדם. וגם אם נדמה לאדם שהוא ישות עצמאית, שהיא נפרדת משאר הדברים, הרי שבפועל המקום והזמן והמציאות הם ממלאים את האדם עצמו. ואין שום מקום וזמן שאין בהם את המציאות עצמה. עוד אחד. וזה בעצם אומר שהקיום של האדם והאני של האדם והרצון של האדם והפעולות של האדם וכל מה שישנו אלו הכל תנועות שונות של מרחב הזמן והמקום ושל המציאות עצמה. והאדם הוא לא יותר מאשר דמות דמיונית בתוך המחשבה של המציאות עצמה.
כי אין שום הבדל כלל בין האני של האדם לבין כל דבר אחר. כגון לדוגמה דומם, צומח וכיוצא בזה. כי את הכל ממלא את הוויה אחת. זה מה שהגעתי מסכנה. הלאה, רגע, וכל תנועה? וכל תנועה של ההוויה היא זו שמילאה את הכל. ובכלל זה גם את האדם עצמו ואת האישות והרצון שלו וכולי. חבר אחד, וכאשר... כאשר האדם מבין את כל זה, אז הוא עובר לחוויה של ביטול הבחירה, שהיא התפיסה הגבוהה יותר, שבה האדם מבין שכל הקיום שלו, ובכלל זה האני ואילך החוצה, זה הכל לא יותר מאשר זרוע מבצעת של המציאות. הוא ביטוי של אישות אחרת, שהיא זו שאחראית לכל מה שהיה, הווה ויהיה, במציאות כולה. יפה, מה זה אומר? אז מה אמרנו כך? אמרנו, אין שום מקום שאין בו מקום, ואין שום זמן שאין בו זמן, ואין שום מקום בזמן שאין בו מציאות. זאת אומרת, החדר הזה הוא X מטר רבוע, אוקיי? השטח של החדר הזה נשאר אותו שטח, גם נכניס דברים, גם נוציא דברים. זה נכון? הגיוני? כן. יפה. עכשיו, זאת אומרת שפה יש יד, אבל זה לא, אבל זה לא הפחית מגודל החדר. נכון. זאת אומרת שהחדר נמצא, עכשיו תסתכלו, היד נמצא במקום מסוים. זה רק בפרספקטיבה מסוימת, אפשר להגיד שהיד החסירה נפח מהחדר. אפשר להגיד שהנפח לא קטן, אבל... אני מסכים איתך, נכון. אתה חווה את זה, אבל אני מבין. אני מסכים איתך, נכון. מסכים איתך. כי אתה לא חדר, נכון. אתה, בגלל שיש גם אתה וגם חדר, יש פחות חדר. במציאות, אם היה רק חדר, היה יותר חדר, מאשר אם יש גם אתה וגם חדר. שנייה. אבל מבית מסוים שאתה מתבונן, אין מקום שאין שם מקום. כמעט המציאות רק חדר, זה לא שאין שום דבר. זה לא משנה, לא הדיאקתי. ברור. אוקיי, אין מקום, לא, זה לא ברור. כי אם יש שם היד, אין שם מקום. היד זה לא מקום. אז יש מקום שאין בו מקום. מה זאת אומרת? גם החדר זה מקום. מה אתה בא לבחר? גם החדר זה מקום. יש פשיטות. מה אני מנסה לומר? בוא נפשט לרגע זה והבחשה קודם כל. אתה נמצא בחדר. שנמצא בזה, שנמצא בתוך זמן ומקום. לא, מכיפה. עכשיו, איפה המקום נמצא? כאילו, לא, לא בתוך מה הוא נמצא. כאילו, המקום הוא פה, פה יש מקום. כן. לא, בכל מקום יש מקום. בכל מקום יש מקום. נכון. עכשיו, אבל בכל מקום יש מקום עד כדי כך שבעצם אתה לא נמצא. אני אסביר לך. זה האצבע. כן. אבל זה גם גוף, נכון? יש מקום שבו אין גוף. בגלל שיש פה אצבע, אין גוף? כאילו, האם יש מקום בגוף שהגוף לא נמצא בו? לא, אני לא אמרו כזה. הגוף זה המקיף, הגוף זה המקיף של הכל. הוא הממלא, הוא הממלא. זה המקיף. אין מקום בגוף שהוא... אין מקום בגוף שבו אין גוף. אתה לא יכול להגיד לו, תקשיב, פה יש אצבע, אין פה גוף. לא, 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 לא. אני מסכים איתך שקוראים לחלק הזה אצבע, אבל החלק הזה הוא צורה של הגוף. נכון. לא משנה כמה הוא לא הגוף, זה היד, זה לא הגוף. אבל לא משנה כמה היד היא לא הגוף, אבל תמיד יש פה גוף. ולכן כשהיד זזה, זה בעצם הגוף זזה. טוב. ולכן. נמשל. שנייה, נמשל. זה עובד. כן. אני אסביר עוד פעם. יש פה אצבע. יש פה... זה הגוף. בצד אחד, לא, זה אצבע, זה לא גוף. זה לא הגוף שלי. אבל בצד שני, אין מקום שזה לא הגוף שלי. בכל מקום זה הגוף שלי. אומרת, כשהאצבע זזה, זה הגוף זז. כשהאצבע זזה, זה הגוף זז, וכחלק מזה שהגוף זז, האצבע זזה. Okay. מה שאני בעצם בא לומר, יש מקום ענק, שבתוכו יש דברים, אבל זה בתוכו. זה כמו דוגמה, נגיד, זה כמו נגיד דוגמה, נגיד שאני עכשיו מדמיין פילים רצים. איפה הם רצים? בתוך המחשבה שלי. כשאני החליט שמזוזו, הם מזוזו. אבל אם עכשיו את מדמיינת פיל רץ, הפיל, איפשהו נמצא, את לא נמצאת. אם את חולמת על פיל, או את מדמיינת פיל, המהות של הפיל היא את, הגוף של הפיל הוא את. נכון שהפיל הוא לא את, אבל מצד שני, אין מקום שהוא לא הפיל. אין מקום שהוא לא היא. אין מקום שהוא לא היא, כן. ולכן... זה מראה לך שאני מדבר מהזיכרון בכלל. זה מראה שאני מקשיב. בסדר, אני גם שאתה מקשיב. מה זאת אומרת? למרות שאם היית מקשיב. טוב, בסדר. אז לא היית שם לב בכלל לזה שאתה הייתי, כי היית מבין מה רציתי להגיד ולא אכפת לך מה אמרתי.
זאת אומרת, שאתה עדיין נאחז בזה, בסדר. עושים את זיכרון. כמובן, כאילו, לא מתאמץ לחשוב מה אני מדבר, אני מדבר. לא מנתח את המידע מחדש. הרעיון הוא שכשהפיל זז במחשבה של אחת מדמיינת, פיל זז. הפיל, כשהוא זז, זה בעצם המחשבה שלך זז. כאילו, הפיל לא נמצא מחוץ למחשבה שלך. זה לא שיש גם אותך וגם את הפיל. כאילו, יש אותי והפיל בטוחי. מה שאני בא להגיד לכם, זה להסתכל על הדברים מהפרספקטיבה של המקום והזמן שממלאים את הכל. ואף על פי כן, אתה נפרד מהם, אתה לא המקום. אתה פלוס מקום, אבל זה יכול להיות שאני פלוס המקום. זה עניין אחר. בעיקרון, אף על פי כן, אתה לא המקום, ואתה לא... אתה גם המקום והזמן. תקשיב, אני רוצה לתת נקודה. אתה לא המקום, אתה לא ההוויה, ואתה לא אלוהים, ואתה לא המהות, ולכן הם לא יכולים להפעיל אותך. כי אתה לא אחד איתם. אבל זה עוד מורכבות. אבל בואי נלך קודם כל בהיבט מסוים. אז מה אם אני לא חייב? אני טוען טור בסיסי. אני טוען טור בסיסי. זה קודם כל א', אחרי זה בטור. לא, אני לא מבין מה שהוא אומר. לא, זה לא בהכרח, לא נכון. מה שקשה לו להבין אותי, כי יש את ההפך של זה. תלמד משהו. כן. קשה לבן אדם להבין משהו, בגלל ההפך שלו. כשאני לא אומר ראש את ההפך, אז זה מנקה לו את הראש, עכשיו בוא ננסה להבין מה שהוא אמר. עמדה. אני מבין את ההפך, אבל בוא תנסה לדעת לך לזה. אחר כך נסביר לך את ההפך. אוקיי, תסביר לי. כי אחרת ההפך כל הזמן אומרים, לא, יש הפך, יש הפך. אני אומר, תקשיב, אמרתי, זה ההפך, עכשיו בוא תבין את זה. טוב. תלמד. טוב. עכשיו תסתכל. תדבר למישהו נכון, אני יודע שיש יתרון, אבל יש גם חיסרון. לא מבין, לא, שיהיה שני צדדים. כל מה שאני אומר כזה דבר, אין שום מקום שההוויה של המציאות לא נמצאת שם. אוקיי. מסקנה. אתה לא זז בלי שההוויה תזוז. אוקיי, זה בסדר? עד כאן בסדר? מסקנה, כשאתה זז, זה בעצם ההוויה זזה. אתה צורה של ההוויה. יש כאילו מקום בזמן שאתה צורה שלהם. אוקיי. אבל מה זה, אני? מה? אתה יודע על אני? מה אתה שואלת? אני? אם המקום הוא אינסופי ואתה סופי? לא, המקום הוא אינסופי וגם הזמן הוא אינסופי. מקום אינסופי, זמן אינסופי, עבר הווה עתיד זה אינסופי. קדימה אחורה למעלה למטה זה אינסופי, נכון? אבל אין לא יכולה לסוף בכלל. אתה תמתין. קדימה אחורה למעלה למטה, אינסופי. לפני אחרי אינסופי. ואתה סופי, אבל יש אינסוף דברים סופיים. כי בכל מקום בזמן יש אטום אחר. פה יש סופי כזה, סופי כזה, בסדר? וצורה, צורות, שמרכיבות צורות, נכון? יפה, וכשההוויה, לא ההוויה זזה, הכוונה היא שאתה, זה עוד פעם כאילו את ההוונה שאתה זה בעצם חולצה של... אבל הכל זז... דוגמא נאמר, החולצה זז... בלחוש, לא בעצם, כי ההוויה היא לא זזה מבחינת ההוויה. בסדר, בסדר. לא, אבל אני רוצה שתבין, נכון, אתה רואה? ההוויה לא זזה, הוא בעצם בא להגיד לי, אני נפרד מההוויה. זה השכל של ההוויה לא זזה. לא, לא מסכים איתך, ההוויה זזה, כי אין מקום שאין בו ההוויה. אוקיי, אוקיי, זה באמת משהו ש... זאת אומרת, אבל איך יכול להיות, אם אין מקום שאין בו ההוויה, אז איך אני קיים? אז איך השינוי? זה שאלה אחרת. בעיקרון, בפשיטות, אין שום מקום שאין שם מציאות. זה ברור, כל מקום מציאות קיימת, נכון? אבל אם אין שום מקום שאין שם מציאות, זה אומר שאתה לא באמת קיים כנפרד. כי מציאות היא בתוך מקום, כאילו ברור שאין מקום. לא, לא, מה זאת אומרת, מציאות היא בתוך מקום. כי המציאות זה מקום, זאת אומרת, מציאות אחד המרכיבים שלה זה מקום. אבל כשאני אומר מציאות, הכוונה זמן המקום ביחד, אף פעם אתה לא יכול להגיד מציאות רק על מקום. לא, לא, לא אמרתי לך, אמרתי שמציאות מורכבת גם ממקום. כמו שאני אגיד לך לדוגמה, בוא ניקח אותך, נפרק אטומים, הגענו בסוף לאיזה משהו, שהוא נמצא.